הריקוד הבא שלנו, ניו יורק, ניו יורק, ריקודה של שלי ברם, החזית למקור המוזיקה. אנחנו מתחילים פנייה חצי ימינה, דריכה בימין הרם שמאל, אחת ושתיים, דריכה בשמאל הרם ימין, אחת ושתיים, אותו הדבר ימינה, ימין הרם שמאל, אחת ושתיים, שמאל הרם ימין, אחת ושתיים, ממשיכים, כתף ימין קדימה, ימין, שמאל, ימין, שמאל חוזר עוד פעמיים, זה חוזר עם הידיים אפשר, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע. בואו נעשה ביחד, החל ו. ימין ושלוש, ארבע. שמאל לצד שני, ימין הרם שמאל, שלוש, ארבע. שמאל הרם ימין, ימין קדימה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע ימינה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. החלק הבא, ניתור על שתיים, שתיים, שלוש, ארבע, שתיים. שלוש, ארבע, סיבוב ימינה, שלוש, ארבע, שמאל, השתיים, שלוש, ארבע, מתקדמים, ושתיים, שלוש, ארבע, לאחור, שתיים, שלוש, ארם, לאחור, שתיים, שלוש, ארם, מתחיל מההתחלה, בבקשה, נעשה את זה ביחד, ניתור על שתיים, החל ו, שתיים, שלוש, ארבע, ושתיים, סיבוב ימינה, אחת, שלוש, סיבוב שמאלה, צעדות נהיה לפנים, ימין, ושמאל, ימין, ושמאל, לאחור, שתיים, שלוש, לאחור, שתיים, שלוש, התחלה עם המוזיקה בבקשה. These vagabond shoes.